יש לארגונים החברתיים חלום, והחלום הוא שאנחנו בתקשורת נעסוק יום יום בעוולות ובסבל של החלשים בחברה, ולא נרפה אפילו לא לרגע אחד. והנה יש מי שמרים את הכפפה הזאת, והוא מקים באינטרנט טלוויזיה שכולה, כולה חברתית. נאוה פרחי בוקר. להם ההון ולנו ההמונים. זה המוטו של ערוץ טלוויזיה חדש באינטרנט, הטלוויזיה החברתית. המטרה בסופו של דבר זה להעלות הודעה חברתית כדי לחולל איזשהו שינוי. אהוד שם טוב, פעיל בארגונים חברתיים שונים, עובד לפרנסתו בבית ספר למחול, החליט להעלות את הרייטינג של הנושאים החברתיים ושל ההפגנות באמצעות אתר טלוויזיה. יש כרגע אלפי צופים, יש רשת דיבור מאוד גדולה, זה משמש ארגונים חברתיים שרוצים להעביר מסרים, ובעצם יצרנו ערוץ אלטרנטיבי. אנחנו יודעים שזו תקשורת שבטוח תגיע. כלומר, יש הרבה מאוד הפגנות שאנחנו לא מצליחים להגיע לתקשורת הקונצנזואלית. שם טוב וצוות מתנדבים מגיעים כמעט לכל הפגנה העוסקת בנושאים חברתיים. ערוצי התקשורת בארץ איכשהו הם בצורה כזו או אחרת קשורים לבעלי ההון. כאן אין שום הון, הכל נעשה בצורה וולונטרית, אין כרגע אנשים שמשפיעים, אין פרסומות. המאבק לשינוי חברתי הוא לא מתבצע רק בהפגנות למול התקשורת הממוסדת. לפעמים מצלמה היא כלי אקטיביסטי מאוד מאוד גדול, ואהוד מגלם את זה מאוד יפה באתר שלו. ועד שהשינוי יגיע, שם טוב ואנשיו ימשיכו לתת במה חופשית לארגונים החברתיים ללא צנזורה.